איפה עכשיו איזה חלק אנחנו? מההתחלה. פתחתי את הבוקר, שיחה מאורנה מהבנק, היא מדברת מרחוק, אני שומע את המרחק. היא זרקה קצת מספרים שיכנסו טיפה דברים, כי אחרת האלבום יישאר כמו סתם מילים. אז יצאתי לעבוד וגם הכרתי בחורה, פתאום הכל נראה ורוד בחיים ועם המשפחה, אבל כשבאתי לשלם ואין לי זמן, קיבלתי אס-אם-אס מוגזם, אין לי כסף מזומן, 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 אין לי כסף מזומן. אמרתי נצא, נתחיל לעבוד, נרוויח קצת כסף, נקנה את הכבוד, שאני את השם יתחילו לרקוד ויבקשו הקודות. דיברתי בקודים, תבואו לכאן, נפתח את הלב וגם את האולפן, שיט שלי חם כמו מים בים, אמרתי יאללה בוא נקליט הכל מוכן, אבל רק שאין לי כסף מזומן, אין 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 לי כסף מזומן. פתאום הכל התחיל יותר להסתדר, החיים נראו לי כבר דבר אחר, ברוך השם שום דבר כבר לא חסר, הבעיה זה התעשייה, חייב פה לשקר. איך עם הכסף תודה? באמת לא צריך, לא צריך. הבטחת אלבום וכלום לא קורה, מה אתה מעדיף? לא להיות לאירועים מוזמן, כי אתה יודע פה הכל יקר וקטן. ויש לך, מה יש לי? כסף מזומן, אין לי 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 כסף מזומן. בלי טעויות, כל הזמן כאילו גם אם יש טעויות, ממשיכים.